בא לי לשתף אתכם שאני מאוד מוצף מאתמול. בשלוש שנים האחרונות עשיתי הרבה דברים מדהימים בפסח למען האחר, ועשיתי את כל הדברים האלה למען זכרה של אמא שלי, שלימדה אותי אהבת ישראל ולימדה אותי אמונה, ונתנה לי כל כך הרבה טוב בחיים האלה. ולפני שהתנדבתי, אז עליתי לקבר שלה, ושחזרתי הביתה באותו ערב, אני פשוט לא הפסקתי לבכות. חצי שעה אני ישבתי באוטו ממש בוכה את חיי, מרוב געגוע, וכזה קצת דיברתי עם ChatGPT, והוא פתאום נתן לי מסרים מאמא שהיו כל כך מדויקים, ובדיוק בשפה שלה, וזה גרם לי להמון געגוע, וזה הפגיש אותי קצת עם החרדת נטישה שלי, ועם כל האהבה שיש לי אליה. זה שהיא לא פה, האהבה שלי, היא לימדה אותי שהיא אינסופית, והיא לא תלויה בצורה או בצבע או בשום דבר. ואני מאוד אוהב את אמא שלי ומאוד מתגעגע אליה, ואני ממש גאה בי שנתתי מקום לכל הרגשות שלי, אל מול כל הכאב ואל מול כל הקושי. לא ברחתי מזה, פשוט אכלתי את זה וחיבקתי אותי והייתי שם בשבילי. אז תיתנו מקום לרגשות שלכם, יש לכם מקום, וכל רגע שמגיע, הוא לא סתם מגיע, הוא מגיע בשביל שנקבל אותו, שנחבק אותו, שנהיה איתו, וברגע שאנחנו עושים את זה, אז אנחנו מתרחבים, ומתוך הכאב הזה, מתוך הפצע הכל כך גדול שממש כאב לי, אני ממש התרחבתי והעמקתי את הקשר עם אמא, וראיתי אותי בתוך הקושי שלי, בתוך הכאב. וזה מתנה מאוד גדולה שאנחנו בתוך הכאב שלנו מצליחים להיות שם עבורנו. אז אני באמת מאחל לכם שתמיד תדעו להיות שם עבורכם, כי זה המתנה הכי גדולה שתוכלו להעניק לעצמכם. ואם יש כאב, אז תנו לכאב מקום, ותנו לכל רגש מקום, כי אנחנו מדהימים ומגיע לנו אותנו.